אחרון חביב, נעבור למוזיקה. לירן נוטיק, זמר פופ חדש, צעיר, שהתפרסם, פרץ לתודעה דרך היוטיוב. לא כוכב נולד. לא כוכב נולד, הוא מצליח לעשות את זה מאוד מאוד יפה. הוא מפרסם, הסינגל האחרון שלו שיצא עכשיו נקרא אהבה, והוא פרסם, הוא גם הוציא אותו בשפות נוספות, באנגלית וספרדית, כי המטרה שלו זה לפרוץ לסצנת הפופ העולמית, כי כאן בארץ זה לא כל כך מתלהבים מהפופ, יותר בקטע של מזרחית ורוק,